האיש והלבנה, כתבה ריקי זקן. זה סיפור מאוד חביב על איש אחד מאוד תם ואדיב וטענה בפיו. אומר הוא, היי, ראו, הביטו נא, בלבנה, לכל מקום אליו אני הולך, גם היא פונה. הולכת בעקבותיי, והאיש אומר לה, די, הפסיקי לבנה, לעקוב אחריי. האיש החביב, האיש האדיב, התם, לאיש חכם פנה. הגד לי אנה, מה אעשה עם הלבנה? לכל מקום אליו אני הולך, גם היא פונה. האיש החכם ענה, שמעתי את הטענה, כעת עליי לשמוע מה בפי הלבנה. לך אמר, ושוב מחר, כי אסור לשמוע צד אחד בלבד. הלך האיש החביב, האדיב, התם, ושב למחרת אל האיש החכם. הקשב ידידי, אמר האיש החכם, הלבנה מאשימה אותך, וטענתה הפוכה. מעולם היא לא התחילה ללכת אחריך, עד אשר אתה להביט לעברה התחלת ולא הפסקת. לך והפסק נא להביט בלבנה, ותראה נא כי אחריך איננה פונה. ותשמח לגלות שאחריך אין עקבות. זה סיפור מאוד חביב על איש אחד מאוד תם ואדיב וחיוך בפיו.